לגדול בידיים טובות. ביער הקסום יש חיות, וכל אחת מתנועת אחרת. איזו חיה נרצה להיות? מה זה חשוב? התנועה נהדרת. להתרומם גבוה כמו ג'ירפה, לפרוס כנפיים כמו ציפור שעפה, לקפוץ כמו ארנב, לחשקש קצת בזנב, לתת יד כמו כלבלב, לזחול לאט כמו צב. זמן חיות זה מתאים לכולם, פשוט להיות כל חיה בעולם. זה משחק שכולם אוהבים, גם מפלצות, קוסמים ופיות. זה זמן פלצת לקרוא לחברים ולרקוד את ריקוד החיות. כמו שבלול, לרוץ כמו תרנגול, בלול כמו דג בים, לעשות גלגול.